אנחנו לומדים שיעור מחשבים. מה אומרת לכם המילה מחשב? איזה גאון. משחקים. אני רוצה להראות לכם סרטון קצר של שלום עשייה בנושא מחשב. באמת, כיתות לימוד שלמות זה הרב מחשב. זאת אומרת, אם היה נכנס המורה ורוצה להתחיל את המחשב, הוא היה צריך לעשות קונטרול, אל תלילי. אז מה זה חומרה? מאיזה מילה באה המילה חומרה? חומר. אז מדובר על חלקים פיזיים שיש במחשב. תנו לי דוגמה לאיזה שהם חלקים פיזיים. מעבד, מעבדת, מאוורר, אוקיי, ועוד. תודה רבה. אנחנו עוברים לשקופית הבאה. אוקיי, יש לנו פה רכיבים של המחשב, יש לנו את השמות שלהם. אני רוצה בבקשה תלמידים שיבואו אחד אחרי השני ללוח וינסו להתאים בין שם הרכיב לרכיב. קח אחד, הפוך העט, מארז. לקחת את המסך, מארז. שום גזענות. תמונות שזה המקום שלהם. והדבר הבא. לא צריך. צריך להחליף. עוד אחד. טוב, אקסמן. שיר, מה אתה רוצה לעשות? אני טעה. במקום אמיץ. יפה מאוד, צודק. מי לא יודע שתעבוד? מי לא יודע? בדברים האלה. זה שתיכם בבית. אוקיי? מאיפה באה המילה אמצעי קלט? מתוך מה? מתוך קליטה. כן, אני רוצה עכשיו דוגמאות לאמצעי קלט. ומקלדת, חסר לי עוד משהו שאתם יודעים? זה כבר הדור שלנו. זה כבר הדור שלכם, אני גדלתי ככה. אז רגע, לא, זה אמצעי פלט. רגע, מה זה אמצעי פלט? מה שמוציאה אותם אני רק רוצה לחזור אחורה מהמחשב למקום אחר. לאמצעי קלט, גם סורק זה אמצעי קלט. לא, רמקולים בפלט. לא, מצלמה קולטת. כרטיס מסך. לא. אוקיי, אז לצורך העניין מספיק לנו, הקוד הוא 1635. דקה. זהו? שקט. אני אקריא את השאלה בקול, אבל את צריכה להסתכל על המסך. מה שם הרכיב שלפניכם? אני מסתכל פה. יש מסך, כונן, מארז ומחשב. תלחצו על הצבע הנכון. הצבע יכול. יפה מאוד. יש לנו תלמידים שלא תומכים. יש! איך אני במקום 12 דקות? רותם במקום הראשון, 17 תשובות נכונות ו3 לא נכונות. אפשר עוד אחד? עוד אחד, הילה. וגם בשם אותה, כל השאר מחשבים. לא, אתה צריך כמובן להתחבר, אתה יודע, זה סיסמה. מחשבים תת אחד. כן, למטה, הכי האחרון. בסדר? לא חייב להיות. בסדר? מה זה צריך להיות? בעיקרון, אז היום למדנו את רכיבי המחשב, תרגלנו אותם גם על המסך, על הלוח החכם, גם בעזרת המשחק של הקהות, שאנחנו נחזור עליו עוד הפעם כי זה היה כיף, ועכשיו קיבלתם שתי הזדמנויות לתרגל את הנושא כבוחן
במודל. למי שלא קרא ולא שם לב, אפשר לבצע את התרגיל פעמיים, והציון הגבוה הוא הציון הקובע. שיהיה לכם שבת שלום וניפגש בשיעור הבא.